להיות או לא להיות. ביצה קשה או ביצה אלומה, או שמא מקושקשת. שלום ילדים! עוד מעט יעל ממוזיאון המדע בירושלים תבוא לאולפן ותראה לנו דרכים מפתיעות לבשל ביצה אלומה. גם לי יש דרך מפתיעה. שימו לב! את כבר לא ביצה טריה, את ביצה אלומה! נראה לכם שהיא השתכנעה? שלום יעל! מה העניינים? בסדר, בן, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור. איזה כיף שאת באת לאולפן. גם לי מאוד כיף, אבל... מה? אני רוצה להראות לך שיטה טיפה שונה לאכול ארוחה. במקום להתחיל מהמנה הראשונה או העיקרית, בואו נתחיל מהכינוח. בבקשה. מה דעתך על גלידה? אוי, אני מת על גלידה. אז בואו נתחיל בלשבור את העוגיות בזמן שאני מוסיפה לנו פה כל מיני חומרים. לשבור אותם? תשבור. מעולה. מעולה. בינתיים אני אוסיף לפה, לתוך הקערה שלנו, שני מלחלים של שמנת מתוקה. אוקיי. אוקיי. וכוס של סוכר, כי אנחנו אוהבים גלידה מתוקה. נכון. נכון? צימי מלא. מלא. הכל. הכל. אוקיי, סבבה. וגם כוס של חלב. ועכשיו אנחנו צריכים לערבב את הכל ולהקציף את זה. קצת, קצת להקציף. אוקיי. ומה נראה לך? אנחנו מקבלים פה גלידה? בינתיים אנחנו מקבלים מין עיסה של שמנת חלב ועוגיות, פחות גלידה. לא, לא, לא נראה לך. למרות שגם את זה אני מוכן לאכול. אתה מוכן לאכול? כן. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לקרר אותה, ובשביל זה אני הבאתי חומר מיוחד שיש לנו פה. וואו, מה זה? יוצא מזה עשן. כן. החומר הזה קוראים חנקן נוזלי. חנקן נוזלי. חנקן נוזלי. עכשיו, חנקן זה גז שיש לנו תמיד באוויר, אנחנו נושמים אותו כל הזמן, אבל פה, אתה רואה, הוא במצב בדיוק של נוזל. עכשיו, הוא לא סתם נוזל, הוא נוזל מאוד מאוד קר. אוקיי. הוא בטמפרטורה של כמעט מינוס 200 מעלות. מינוס 200 מעלות? מינוס 200 מעלות. זה קר. אז בוא תמשיך לערבב לנו את הגלידה. כן. ואני אתחיל לקרר אותה. וואו. עוד, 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 עוד. אני נגיד איזשהו כזה חישוף. בוא נחשוב על... עיסה. תהפכי לגלידה. מה אתה אומר? זה מספיק אולי אפילו עוד קצת. בעצם מה שקורה עכשיו, אנחנו מקררים... אנחנו מקררים בעצם את כל העיסה שהייתה לנו קודם, והופכים אותה לאט לאט לגלידה. עכשיו נחכה שהחנקן הנוזלי הוא לא יתנדף, ומה אתה אומר? כדאי לטעום? אוי, כן. כן? וואו, איזה מרגש. בוא ניקח לנו קצת מהגלידה. אני חשבתי על משהו קצת יותר מאורגן ומסודר, מה דעתך על זה? וואו, זה מדהים. תודה, רוצה את זה? כיף. אני אקח מזה. אוקיי. נהדר. מצוין. איזה כיף. אז אחרי שעשינו את הכינוח, אולי כדאי לעבור עכשיו למנה העיקרית. כן? ליותר בריא כזה. טוב, נו, בסדר. יש לי מתכון מיוחד להכין ביצה אלומה. ביצה אלומה? כן, ביצה אלומה, אתה יודע, בדרך כלל מכינים ביצה אלומה. זה ביצה שהיא מבושלת, אבל אנחנו מבשלים אותה בלי הקליפה שלה. איך? איך? דבר ראשון, לשבור. ומצוין. ואת זה אנחנו הולכים להכניס לתוך המים שיש לנו פה. עכשיו, המים צריכים להיות מאוד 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 חמים, ואנחנו עושים מערבולת בתוך המים. אוקיי? אני חושבת שאפשר לשפוך את זה. אני אעשה את המערבולת, אני מוציאה את הכף ואתה שופך פנימה את הביצה. אוקיי. מוכן? בוא נספור. שלוש? שלוש. שתיים. אחד. ו... קדימה. ואנחנו רואים שהביצה שלנו מתחילה להתבשל. וואו. אתה רואה את הלבן הזה? זה אחלה נורת לבה. זה יכול להיות מעניין. הביצה שלנו מתחילה להתבשל בגלל שהמים מאוד מאוד חמים. אבל אנחנו במוזיאון המדע עושים את זה בצורה טיפה שונה. איך? מצוין. עכשיו, זה יש לנו פה עוד כל מיני חומרים. בואו נזיז פה קצת את הדברים. ונשתמש למשל בחומר השקוף והמוזר הזה שיש כאן. כמו מה זה נראה לך? בואו נתחיל. כמו מים. מים, נכון, זה נראה שקוף. מה שאני אשתה? בוא תריח קודם. להריח. תגיד לי אתה אם אתה רוצה לשתות את זה. וואו, זה ריח חזק של אלכוהול. נכון מאוד, לחומר הזה קוראים אתנול, הוא סוג של אלכוהול. אלכוהול מאוד מאוד חזק, את זה אנחנו לא שותים. לא שותים. את זה אנחנו משתמשים לבישול או לחומרים, זה חומר שמשתמשים בו במעבדות. כן. וכל מיני דברים כאלה, ועכשיו אנחנו נחזור על מה שעשינו לפני רגע. כן. אני אעשה את המערבולת ואתה... פה? כן. טוב. לא צריך לחמם אותם. וואי, יפה.
פה לא צריך לחמם, בגלל שהחומר הזה, האתנול, הוא מאוד מאוד מיוחד, והוא עושה את אותה תופעה של בישול שראינו פה, כן. בלי הצורך בעצם לחמם. אז אני אעשה את המערבולת, ואתה מוכן עוד פעם? כן. קדימה. 3, 2, 1. ואנחנו מקבלים בדיוק את אותה תופעה. וואו, זה ממש יפה. נכון? מה, והיא פשוט התבשלה לה ככה? הביצה מתבשלת. בגלל התכונות של החומר, של האתנול, הביצה שלנו עוברת בדיוק את אותו תהליך. החלבונים שיש בתוך הביצה מתפרקים, עוברים התפרקות, ובעצם ככה היא מתבשלת לנו. אבל בעצם בטח לא רצוי לאכול אותה כי היא מלאה באתנול. במקרה הזה עדיף לא לאכול אותה. לא לאכול אותה. אתה רוצה להריח גם את הנוזל הזה? טוב. כדאי. זה חומץ. זה חומץ, נכון מאוד. וגם עם חומץ אנחנו יכולים לבשל את הביצה העלומה שלנו. גם מערבבים אותה? כן, מערבבים. ככה גם, בלי לחמם. בלי לחמם. פשוט חומץ. נכון. אנחנו נערבב את זה. פה המערבולת תהיה קצת יותר קטנה, ואתה מוזמן. מוכן? 3, 2, 1, שים שם. קדימה. פה זה לוקח טיפה יותר זמן, אבל אתה רואה איך הביצה שלנו שומרת על הצורה שלה. כן. החומץ בעצם גורם לזה שכל החלבונים בפנים עוברים את אותו תהליך של בישול שאנחנו ראינו בשני החומרים האחרים. זה לוקח טיפה יותר זמן, בגלל שהחומר הוא שונה. זה משער אחיד, לעומת אלה שכזה נהיו... מתפרקים לכל מקום. ממש. אז... וואו, איזה שיטת מדליקות. זאת הדרכים המיוחדות שלנו, כן. סחטן, יאן, תודה רבה על זה. וואו, טוב. אז אני רוצה להראות לכם משהו, שימי לב, איפה הביצה שאני הכנתי בדרך לאולפן? אני הכנתי, כן, ביצה בדרך לאולפן, שמתי אותה בסיר, על ה... היא על, על המנוע של האוטו שלי. כן, אני כמעט שכחתי, יש לי גם שניצלים על מכסה מנוע, אז אני רץ להפוך אותם. רק תזכרו שהכל בחיים זה מדע, עובדה.